טוב, יש לי 3 דקות להתארגן, אז בואו נעשה את זה ממש מהיר. ואם אתם שואלים כזה, גאו, מי את? אז אני גל וזאת קרין. היא אצלי בבית, ועכשיו אני חייבת להתארגן כי יש לי קצת זמן מדי. כאילו ממש קצת. זאת מלא. אני הולכת לחוג. זה הקרם של ניביה. הקרם של ניביה. תקשיבו, זה הדבר הכי טוב בעולם. איך, די. תמיד מתפקשש לי. סליחה על זה של הצילום, נכון, לא רואים כזה טוב, אבל הנה, סיימתי למרוח את הקרם המכוער. עכשיו נשים את זה. שפכת גם עליי. או, מרענן. עדיין נשאר לך קרם. היא ממש מעצבנת. גל, עדיין נשאר קרם. רגע, אני שמה את הטלפון על המראה. אופסי. אין לך את המדבקה ששמים על המראה. טוב, אני לבושה, שמתי מה? תמרחי. איפה היא רואה קרם? יצאנו מהבית.